שלום וברכה לכל הציבור הקדוש, בסייעתא דשמיא, אנחנו נמצאים בפרשת וירא. נתחיל בוורט הראשון. יש פה שני קושיות עצומות ששואלים אותם רב צדוק הכהן, חידושי ערים, שפתי צדיק. כולם שואלים פה שתיים, שלוש קושיות של ברזל. וכל אחד יש לו מהלך אחר ליישב את הדבר הזה. נראה כמה בעזרת השם נוכל לומר. נתחיל בקושייה הראשונה. אברהם אבינו עשרות שנים עושה חסד יום-יום, 24/7. מהבוקר עד הלילה. יש לו נפש אשר עשו בחרן, הכל. הכל כתוב בחצי פסוק, והייתה אשל בבאר שבע. אברהם אבינו עושה סמינרים של תנועת ערכים, הידברות, מי שאתם רוצים, מחזיר אלפים בתשובה, מיליונים בתשובה, הקנה אלוקי שמיים וארץ, זה כתוב ברמז, ויקרא בשם השם כל עולם, אומרת הגמרא, אל תקרא ויקרא, אלא ויקרי, שהוא הקרי לכל העולם לקרוא בשם השם. זה אפילו לא כתוב בפסוק, זה כתוב ברמז, זה כתוב ויקרא, לא שהוא קרא, אלא הוא הקרי לאחרים, מחזיר בתשובה, גויים, רשעים, רבבות רבבות. אמרתי לכם שכתוב בעלי התוספות שהיה לו 180 אלף תלמידים, גם פירקי דרב אליעזר, רק בחרן. אז תבינו כמה רבבות הוא החזיר בתשובה, זה כתוב ברמז. ופה, על חסד אחד שהוא עשה עם מלאכים, שלא היו זקוקים לחסד הזה בכלל. הם רק היו מחופשים לאנשים. התורה כותבת 13 פסוקים על כל פרט שכר. נתן להם, ישענו תחת העץ, ענני כבוד, 40 שנה. נתן להם לחם, מן, אוכל של מלאכים, שרי התורה, 40 שנה. נתן להם מים, באר מרים, במדבר, 40 שנה. כל פרט שהוא עשה, הוא רץ. כשהוא שותה דם, היה כולו שותה דם, אז ראיתי במדרש שכתוב, כשהוא רץ, לא, בגלל זה המלאכים לא רצו להתקרב, כי ראו אותו אדם בן מאה, כולו שותה דם, נפל לו דם מהמילה בדרך אליהם. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה עשית בדמי חיי, רצת איתם למצווה, בחום חמסין יצאה חמה מן ארתיקה עם דם, בניך יצאו ממצרים בזכות דם המילה, אפילו שהם לא ראויים, הם במתת שערי טומאה, לא מגיע להם לצאת, אני אעשה להם ניסים ויוציא אותם ממצרים. על כל פרט שכר. רגע, מה עם כל מה שעשו? פה לא היה צריך. שם התורה לא מעריכה, פה היא מעריכה. פה צריך, פה לא צריך. ומה, למה פה התורה מעריכה? שאלה שנייה, לוט עשה חסד והכנסת אורחים, מסירות נפש. כל העיר, אין אחד בעיר, אין איזה זכויות אדם, איזה מפגינים למענו. כל העיר, מקטן ועד גדול, עומדים להרוג אותו. והוא צריך לעמוד מולם ולעשות... לא כתוב שזכה לשכר, לא כלום, עד רבה, כולם מזכירים אותו לביזיון, לדיראון עולם. אברהם אבינו זכה להכניס מלאכים, התורה מפרטת, משבחת, מגדלת אותו, מרוממת אותו. מדוע פה התורה משבחת ומרוממת אצל לוט ואצלו לא? אז יש לנו פה שלוש קושיות. א', למה התורה מעריכה ופה התורה לא מעריכה? ב', למה אברהם פה זכה רק בגלול החסדים האלה ובכל המקומות? שהוא עשה כל החיים, לא ראינו שהוא זכה על כל פרט. והשאלה השלישית, מה ההבדל בין אברהם לבין לוט? זה השלוש קושיות. בא חידושי ערים, והוא אומר יסוד אדיר. ופה אני רוצה לדבר איתכם. נתחיל ביסוד הזה. הוא כותב, עד שהוא עשה ברית מילה, היה לו דין של בן נוח, גוי. אברהם אבינו לא היה ישראל. באיזה רגע קיבל אברהם אבינו תואר של יהודי, בן ישראל, ביום שהוא עשה ברית מילה. יוצא שכל החסדים שהוא עשה, כל האמונה שהוא לימד, הוא לימד כגוי. כגוי. פה זה פעם ראשונה שהוא קיים את המצוות כישראל. אומרת לו התורה, יהודי שעושה מצווה, הוא לא משפיע רק על עצמו. הוא משפיע ועושה מהפכה בכל העולם. זה כוח של יהודי. היהודים הם הראש והלב והמוח של כל העולם. אז זה לא השפעה רק על הלב, זה שולחים, שליחים לכל הדורות. אז איזה אופן, איזה מקרה התורה משבחת ביותר, היא משבחת את הדבר הזה. אבל אולי אפשר להוסיף פה תוספת עומק.
לא רק שיהודי בכל מעשה שלו, המעשה מבחינה סגולית הוא הרבה יותר גדול. יש פה עומק נפלא. סיפר לי גר, קוראים לו אחד הרב שפירה, הוא אומר לי שהוא היה מתפלל כל יום, שנתיים וחצי הוא היה בהליכי גיור, הוא היה אמר לי, לא הייתה תפילה שהוא לא היה מתפלל פחות מחצי שעה. ולא הייתה תפילה שהוא לא היה בוכה. אומר, הייתי בוכה כאילו פותח את הברז. אומר, הרגשתי קרבת השם אדירה. אומר, ביום שהתגיירתי, יצאתי מהמקווה כיהודי, באתי להתפלל מנחה פעם ראשונה כיהודי, הוא אומר, הצלחתי להתפלל בקושי 12 דקות, ודמעה אחת לא הצלחתי להוציא. והוא אומר, הייתי מתוסכל, אני עכשיו מתפלל כבן, עד היום הייתי כעבד, רחוק, כבן. היום אני צריך הכי להתרגש, רציתי להגיד לו מודים, אני שנתיים וחצי עובד על גירות. הוא אומר, הוא ניגש לרב ניסים קרליץ, אמר לו, רב ניסים, פשוט מאוד, עד היום לא היה לך יצר הרע, עכשיו נכנס לך היצר הרע. גוי, הוא עושה את המצוות, אין לו מלחמה עליהם. הוא לא צריך להילחם. יהודי, כל פעולה שלו, יש לו מלחמה, יש לו מפרים. וכדי לעמוד במלחמה הזאת, הוא צריך לעשות כל הזמן מלחמה. על המלחמה, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה מקבל שכר. על המלחמה אתה מקבל על כל פרט. 13 פסוקים התורה תאריך לך, ותשבח את הבן אדם שעושה את המצווה הזאת. זה הכוח של יהודי שיודע להילחם. לפני שאני אמשיך, שמעתי מהגאון רב מנדל לובין, החתן של רב ניסים קרליץ. הוא אמר שלמה אנחנו דומים? אומר הרבה פעמים, אנשים באים להתפלל. הוא אומר, התפללתי, אני לא נענה. תגיד לי, איזה חוצפה זאת? אני מתפלל, מתפלל. מה, השם לא רוצה את התפילות שלי? הוא עוד כועס. הוא אומר, זה דומה. אדם יש לו חתונה לבן שלו. הביא תזמורת. מה התפקיד של זמרים? להקפיץ את האולם. להרים את כל האנשים, גם האנשים הזקנים, גם האנשים החולים, כולם צריכים לרקוד. אלה יותר, אלה פחות. אומרת על עצמך, הבאת את התזמורת, 12 כלים, ואתה רואה את הזמרים פטפטים. אתה ניגש, חבר'ה, תתחילו לשיר. עוד מעט, עוד כמה דקות, אין בעיה. ואתה רואה אותם באמצע שיר, פתאום הולכים מפטפטים. תגיד לי, אתם עכשיו יש לכם עבודה, אתם צריכים להרים את הכל פה. מה אתם מפטפטים? הוא אומר, ואם אתה רואה שהם פטפטו רוב הזמן, וקצת ניגנו פה, חצי שיר שם, תגיד להם, לא רק שאני לא אשלם לכם, אני רוצה פיצויים, רוצה הכל. הוא אומר, כל יהודי הוא התזמורת של העולם. אתה, יש לך תפקיד להפעיל את כל העולם, להקפיץ את כל העולם, להרים את כל העולם. ואם אתה לא מתפלל כמו שצריך, אתה מדבר, אתה מתעסק בדברים אחרים, אתה לא מרוכז בתפילה, אתה כמו תזמורת שלא מנגנת. אז הקדוש ברוך הוא לפעמים כועס עליך. אם אתה לא עושה את זה כמו שצריך. כדי שהתפילה תענה, תעשה תזמורת כמו שצריך. יהודי צריך לדעת שבכל מעשה שלו הוא מפעיל עולם שלם. אתם רוצים לשמוע סיפור מדהים? סיפר לי אותו הרב שייש. אני אומר לי גם את השם, אברך מכהן אלפונביץ'. היה באיזה הליך רפואי בבית חולים שיבא בתל השומר. הלך לעשות טיפול רפואי. כמה, הוא רוצה לחזור הביתה, לא משחררים אותו. אומר להם, חבר'ה, אני רוצה ללכת הביתה, אני שיגעון, אני רוצה. אומר לו, לא, תשאר פה עוד. משאירים אותו עוד יום, הוא כבר על קוצים, אני רוצה ללכת הביתה, עוד יום. אמר, ריבונו של עולם, תשחרר אותי כבר, אני חייב לצאת מפה. הוא אמר, אני אקבל על עצמי לברך אשר יצר בכוונה, כשבזכות שברכים אשר יצר בכוונה, זוכים תמיד לרפואה שלמה. הוא אומר, יום השלישי, הוא נכנס לשירותים, הוא יוצא, הוא עומד בחוץ, והוא בא לברך אשר יצר, הוא רואה פתאום אח ערבי שהגיע לשם, ואח ערבי עומד לידו, והוא מברך אשר יצר ככה בכוונה, כי הוא קיבל על עצמו לברך בכוונה. הוא רואה את הערבי מסתכל עליו בעיניים תמהות, עיניים קמות. הוא אומר, בלבל לו את כל הריכוז. הוא אומר, לא, אבל זה הניסיון שלי, אני מתרכז. הוא גומר את הברכה בקול. ניגש לך, תגיד לי, אומר לי, מה הסתכלת עליי כל כך? אמר לו, לא משנה. אומר, לי זה כן משנה. תגיד לי, מה הסתכלת עליי? אומר לו, סבתא שלי הייתה אומרת את המילים שאתה אמרת עכשיו בברכה. אומר לו, איזה סבתא? מצד אבא או מצד אמא? אומר, סבתא מצד אמא. אז אומר, אז אמא שלך היא יהודיה. אם אמא שלך יהודיה, אתה יהודי. אומר לו, מה? אני גר בכפר ערבי. אומר לו, אתה גר בכפר ערבי, אתה אח ערבי, אבל אתה יהודי. אתה יהודי גמור, אתה לא צריך גירות, לא כלום. אומר לו, אני יהודי?
אתה יודע, אני כל החיים שלי יכול עכשיו להפוך. הוא אומר לו, אתה יהודי. הוא אומר לו, טוב, אז אני אלך, אתחיל לבדוק מה זה, מה זה להיות יהודי. לא ידעתי שאני יהודי, הייתי בטוח שאני ערבי. הוא אומר, עכשיו הבנתי למה השאירו אותי שם שלושה ימים, כדי שאני ואיך אשר רצה, חצי שעה אחר כך הוא קיבל מכתב שחרור, יצא מבית חולים. כדי שברכה אחת תתפוס אדם שהיה בטוח שהוא ערבי גוי, גר בכפר ערבי, ותגלה לו שהוא יהודי גמור. יהודי בכל פעולה שלו, הוא לא משפיע על עצמו, הוא משפיע על כל העולם. התורה משבחת את כל מה שאברהם אבינו עושה, אחרי שהוא נהיה יהודי, נהיה בן ישראל. זה התורה רוצה לשבח. כמה יש כוח למלחמה הזאת. אני רוצה, שאלת אתכם על לוט. לוט, היה איתו סיפור אחר. לוט אומר, תשמעו, אני באתם אליי הביתה, אין לי ברירה, באו בצל קורת, אני חייב להציל אותם. מי שנכנס אצלי, אני חייב להציל אותו. גוי, לוט עשה את זה כגוי. הוא לא עשה את זה כיהודי. לוט שעושה את זה כמו גוי, אין לו את המלחמה שיש ליהודי. אין לו את היצר הרע שיש ליהודי. אז כיוון שאין לו את היצר הרע, הוא אומר, הם באו לצל קורתי, אני עושה את המצווה, אני לא עושה את ההכנסת אורחים. הוא כבר לא זכה לכל מה שיש. כדי שאדם יזכם, זה רק בגלל המעמד שלו. גם מי שקורא את ההפטרה של פרשת השבוע, השונמית נולד לבן בגיל מבוגר. הבן בגיל 9 היא שולחת אותו לשדה, קיבל מכת שמש, מתייבש, אבא שלו שולח אותו הביתה, מת. ילד מת, בן יחיד, אחרי שנולד אחרי שנים, מת. טראומה, צריכה לצעוק, לבכות, היא לא מראה לבעלה כלום. לא חודש, לא שבת, לאיפה את הולכת? אני הולכת לנביא. אומר המשך חוכמה, היא מגיעה לנביא, אלישה. מה זה נביא? הוא היה יודע את כל מה שקורה. הוא שואל אותה, השלום לך? השלום לילד? מה זה השלום לילד? אתה נביא. אם אתה לא יודע מה קרה לילד, אז בשביל מה אני בא אליך? אומר המשך חוכמה, השונמית הייתה אישה גדולה, היא הבינה שהקדוש ברוך הוא שלח לה ניסיון, שכביכול היא תראה שהנביא לא יודע, כי באמת הוא לא ידע, והיא תמשיך להאמין שבברכה שלו יכול להחיות אותה. והעמידה בניסיון, כשהוא אמר לה לא, אני לא יודע מה קורה, היא גרמה שיחיו את הילד שלה, והיא זכתה לבן כמו חבקוק הנביא. הוא אומר, לפעמים בן אדם בא ואומר, אני רוצה לקיים מצווה, ופתאום יש לו איזה הפרעה, יש לו איזה שיבוש, משהו לא מסתדר לו. ואומר, הקדוש ברוך הוא לא רוצה את התפילות שלי, הוא לא רוצה את המצוות שלי, עשיתי את המצווה. והוא לא מבין שהקדוש ברוך הוא עושה לו את הניסיון הזה כדי לתת לו את הברכה, כי בזכות זה שהוא ימשיך להאמין עם התחייה, בזכות זה שהוא ימשיך להאמין עם הניסיון, זה מה שייתן לו. אמרה לי, זה בת, אני מתפללת ולא זוכה לשידוך. אמרתי לה, היא הנותנת. כשאת מתפללת ולא זוכה ותמשיכי להאמין, אז האמונה הזאת שאת ממשיכה להאמין בכוח התפילה בלי שאת נענית, היא זו שתפתח לך את שערי התפילה. זה הכוח שלומדים מהאישה השונמית. כמה אדם יכול לזכות בדבר הזה. אני מביא לכם עכשיו וורט יקר מאוד, שכל אחד יחוש כמה הוא יכול לזכות. כתוב שהמלאכים הגיעו לבית של אברהם, הם שואלים אותו, היה שרה אשתך? שואל רשי, בשם הגמרא, ממתי שואלים בשלום האישה? מאיפה אתם מכירים אותה? זה אשתו, מה אכפת לכם? מה אתם מתעניינים? אומרים כדי לחבבה על בעלה. תסבירו לי, איך הם מחבבים על בעלה כשהם שואלים אותו, איפה אשתו? במה? אדם מחבב, כשאתה מספר לו איזה מעלה, אתה אומר, שהאישה שלך, אתה יודע מה שהיא עשתה? עשתה כזה וכזה. כשאתה שומע כזה סיפור, אתה אומר, יש לי מה לחבב. אבל איך במילה היה שרה אשתך, הם גרמו לו לחבב את בעלה? שאלה שנייה, למה התורה השתמשה במילה היה? איך היה? איפה? איפה אשתך? איכן אשתך? מה זה המילה היה? יש ספר שקוראים לו בריתי יעקב, לא יודע מי זה המחבר שלו, אבל תשמעו את החידוש, כל כך אהבתי את החידוש הזה. אומר הגמרא במסכת יומא דף למדחת מספרת, למדבב, מספרת. אדם עולה לדין בשמיים, שואלים אותו, למה לא עסקת בתורה? אומר, הייתי אני מרוד, לא היה לי מה לאכול, הייתי כל היום צריך לחפש פרנסה, עובד מהבוקר עד צאת הנשמה, לא מוצא כלום. מביאים לו את הלל הזקן, ואומרים לו, היית יותר אני מהלל? הלל היה אני מרוד, לא היה לו כלום, ישב לשמוע את השיעור תורה מעל ביום של שלג, מעל הבית מדרש, והשם לא עשה לו נס, ירד עליו שלג. השלג כיסה אותו גובה 3 אמות, כמעט נהרג.
אמרו שאפשר לחלל עליו שבת, אז אתה רואה שאפשר ללמוד גם עם עניות. אז הלל מחייב תענין. מגיע אדם שני לשמיים, שואלים אותו, תגיד לי, למה לא למדת בתורה? למדת תורה? אמרת, מה, אני ביזנסמן, כל היום יש לי מיילים, תשובות, קניות, מחירות, אין לי זמן. אומרים לו, כלום, היית יותר עשיר מרבי אליעזר בן חרסום, שהוא היה לו 1,000 עיירות, אתם יודעים מה זה 1,000 עיירות לגדל אותם עם ראש עיר לכל אחד, וכל אחד אומר 1,000 ספינות בים, וישב ועסק בתורה. מגיע האדם השלישי לשמיים, שואלים אותו, למה לא עסקת בתורה? אומר, הייתי יפה תואר, יפה מראה, אתה יודע איזה ניסיונות היה לי, אתה לא מבין איזה ניסיונות, לא נתנו לי ללמוד. כל שנייה באו מפה, משם, הפריעו לי. אומרים לו, כלום, היית יותר יפה מיוסף הצדיק? זרקו עליו כסף מהחומות, אשת פוטיפר באה אליו בוקר, צהריים, ערב, כל פעם עם בגדים אחרים, עם מילים אחרות, ניסה לשגע אותו, אל תתרץ לי תירוצים, היה לו ניסיונות, והוא גם למד, אז גם אתה תלמד. יוצא שיש 3 אנשים שחייבים אותנו בדין. אחד קוראים לו אליעזר בן חרסום, השני קוראים לו יוסף, והשלישי קוראים לו הלל. זה ראשי תיבות היה. היה, היה, זה הראשי תיבות היה. אמרו המלאכים לאברהם אבינו, תשמע טוב אברהם, השם עכשיו מבשר לך שיוולד לך בן משרה. אומר, אישה בת 90, תזכה לבן. אומרים לו, היה שרה אשתך. אשתך עמדה בשלושת המצבים בניסיון, נלחמה בחיים שלה בשלושת הדברים. היא באה לארץ, הייתה בת מסודרת, אבא שלה טרס, אבא תרח, אבא ארן, נהייתה יתומה, אבא שלה מת, היה ניסיון העוני, מגיעה לארץ ישראל והיא רעב בארץ, צריכה להיטלטל, בעלה לוקח חובות. את ניסיון העוני עברה בהצלחה. קיבלה גם ניסיון העושר. הייתה בבית של פוטיפה, של פרעו, 6 חודשים, אומר פרקי דרב אליעזר, 6 חודשים, אצל אבי מלך, יושבת שמה, גם אחר כך שאברהם התמלא בכסף ובזהב, עושר, מה היא עושה עם כל העושר? לא בית מפואר, לא כלום, נשארת עם אוהל, אבל בית תמחוי, בית תבשיל, מבשלת לכולם, עושה אוכל לכולם, מסייעת לכולם. אז עמדה גם בניסיון העושר. עמדה גם בניסיון היופי. הגמרא אומרת ששרה היא אחת מ7 הנשים הכי יפות בעולם, וכל הנשים הכי יפות מול שרה הם כקוף בפני בן אדם. דהיינו, מרוב ששרה הייתה יפה. כמה ניסיונות היו לשרה? בית של שרה פתוח, כל העובדי העבודה זרה, כל הרשעים, כל הגויים נכנסים שם לבית. בלי סוף ניסיונות, והיא נשארה. אמרו לו, איה! היא עמדה בכל הדברים שצריך להביא להם את האיה, את אלעזר בן חרסום, את יוסף ואת הלל. שרה אשתך, תראה, היא נשארה אשתך נאמנה, על זה היא תזכה לבן כמו יצחק. בזה הם גרמו לך בבעל בעלה. בזה הם גרמו שבעלה ישמח בה, הם ידעו מה ישמח את אברהם. העמידה בניסיונות, לא להתייאש, לא ליפול אף פעם ברוחו. סיפר הנכד של רב חיים קניבסקי. תשמעו, סיפור נפלא הוא סיפר לי. הוא אומר שהיה השנה שעברה, אני לא זוכר באיזה תאריך, היה קסאמים על אשקלון, פגע טיל, פגיעה ישירה בדירה של משפחה שומרת תורה ומצוות באשקלון. מסכנים, היו צריכים לשפץ את הבית, ממסד הטפחות הלך כל הבית. איפה הם יהיו בינתיים? אז יש יהודי בצפת שיש לו דירה בצפת, אמר להם, בואו בינתיים לבית שלי, הדירה עכשיו אין סוחר, עד שאני אמצא סוחר, אם אני אמצא סוחר, אני אתן לכם את זה. תכנסו אצלי, תגורו בדירה בחינם, בלי שום בעיה. הבעל נשאר כדי לטפל קצת בבנייה, בכל ההוצאות, הפינוי, מה שצריך, והמשפחה עם כל הילדים נסו. הוא אומר, הוא שנה מחפש סוחר, לא מוצא. שבוע אחרי שהם אצלו בבית, המתווך מתקשר, יש סוחר, רוצה לשלם מראש שנה שלמה, מחיר מלא, הכל. הם יודעים, נודע להם הסיפור, הסוחר הגיע, הם רואים שהוא רוצה את הדירה, ואמרו, סוחר, מה נעשה? היהודי הזה שומר תורה מצוות, אמר להם, חכו, לפני שאני מוציא אתכם, אני הולך לשאול את רב חיים. הוא הלך לשאול את רב חיים, הוא אמר לו, שמע, אתה לא חייב. אתה לא חייב להשאיר אותם. אבל אתה שואל אותי, יש לך עצה טובה, תשאיר אותם בבית. הוא אמר, אתה יודע מה, אני שנה מחפש, עד שמצאתי סוחר, אני משאיר אותם.
אומר, היה לו תביעה שהוא טבע את ביטוח לאומי איזה 6-7 שנים קודם. הוא טבע מביטוח לאומי, אמרו לו מראש אין סיכוי, דחו אותו, הגיש ערעור, ואחר כך ערעור על ערעור. הוא אומר, והעורך דין היה מטפל, הוא שכח מזה בכלל. הוא מקבל מכתב הביתה, 75,000 שקל הוא קיבל מביטוח לאומי. הוא אומר, הרבה יותר מכל הסחירות של שנה שלמה. הוא אומר, מתי הקדוש ברוך הוא זיכה אותו? אומר, הגיע סוחר, אני צריך להילחם. אני עושה הכנסת אורחים כשיש לי את המלחמה. כשאני, זה, אני אמרתי לכם איזה שנה שעברה, אבל פשוט כדי לחזק את העניין, אמר הרב שטיינמן, שהיום אוהל עם 4 דלתות, יש לנו במכונית. הוא אומר, מי שרוצה שיהיה לו רפואה בבית, אם יש לו רכב, שיקח חולים ויסיע אותם לבית חולים הלא חזור, או שיקח אנשים ויסיע אותם, זה סגולה לרפואה בבית. אברהם התרפא בזכות ההכנסת אורחים. הוא אומר, רכב! הוא אומר, כל אדם שבא לך היום לאכול, יש לו בית איפה לאכול. אבל בן אדם שהוא צריך לנסוע לבית חולים, אין לו מי שיסיע אותו תמיד. לא תמיד אתה מוצא מונית, לא תמיד... זה הכנסת אורחים שיש גם לאדם נורמלי. אז הוא אומר, תדע לך, אם אתה רוצה רפואה בבית, תקבל על עצמך קבלה כזאת. אני אומר לכם פשוט, פנינה יקרה שאמר הרב שטיינמן. אבל העומק פה הוא הדבר הזה. על המלחמה אתה זוכה בדבר הזה. אתה זוכה בדבר הזה. זה תירוץ של החידושי ערים. יש תירוץ שני של רב צדוק הכהן מלובלין. רב צדוק הכהן מלובלין אומר, באה התורה ללמד אותנו, באמת בהכנסת אורחים שאברהם הכניס את המלאכים, לא היה צריך לא ללמד אמונה, כי הם מלאכים, לא לעשות חסד, כי הם לא צריכים. הוא אומר, התורה מלמדת אותנו מה שווה הרצון, מה שווה החשק. אברהם אבינו רץ, הכל משתבש לו, בין הבקר בורח לו, הלחם נטמע, ואברהם אבינו מתאמץ, מתאמץ. אדוני, לא צריך. הם לא צריכים את האוכל שלך, הם אוכלים רק בשביל דרך ארץ. הם לא צריכים כלום. אומר הקדוש ברוך הוא, נכון, אברהם, התוצאה לא יצא לך כלום. אבל רצית לעשות חסד? היה לך חשק על הרצון, על המאמץ, על זה אתה מקבל את כל השכר. לפעמים יש, אומר לוט, עשה חסד, אבל הוא לא רצה. באו אליו הביתה, נתקע עם האורחים, אין לי ברירה, אני חייב להציל אותם. אתה לא תקבל כלום. הוא אומר, אתה יודע על מה מקבלים שכר בעולם הזה? על מה מקבלים שכר? רק עם על הרצון, רק על החשק. רק על זה אתה מקבל. זה ההבדל בין לוט לבין אברהם. מוריי ורבותיי, כמה אדם, אומר, זה גם סוף הפרשה של עקדת יצחק. הוא אומר, בסוף היצחק לא נעקד, לא אמץ. לא קרה לו כלום. הוא אומר לו, מה היה המבחן? האם אתה רוצה לעקוד? על הרצון כולנו אוכלים את זכות העקדה. אני רוצה אבל להוסיף לכם, מוסיף השם משמואל, כזה חידוש, אצלי הוא עשה מהפכה. אומר אברהם אבינו, הגמרא בפסחים דף קוף י' זין אומרת שנבואה מקבלים רק מתוך שמחה. אי אפשר לקבל נבואה אם אדם לא שמח. אומר הקדוש ברוך הוא, קח את יצחק, תואב אותו, הוא אומר לאליעזר וישמעאל, אתם עם משולים לחמור, אתם לא הממשיכים שלי. יש לי רק ממשיך אחד. והוא מדבר, כי הוא צריך לאהוב אותו. השם אומר לו, אתה, כאשר אהבת, אתה צריך לאהוב אותו. הוא בא לשחוט את הבן. אומר, כל אדם אומר, ריבונו של עולם, אני עושה את הרצון שלך בהכנעה, מקבל את הרצון. אבל שמח הוא כבר לא יכול להיות. למה הוא לא יכול להיות? כבר עצוב. אומר, אם הוא לא היה שמח, הוא לא היה שומע את הנבואה, אל תשלח אתך על הנער, אל תעשה לו מאומה. אבל אברהם אבינו, בגלל שהוא היה שמח, הוא בא לשחוט את הבן שלו, הוא בוכה, אז הוא הצליח לשמוע את הנבואה, אל תשלח אתך אל הנער. נמצא שמה הציל את יצחק ממוות? מי גרם לכל מה שיצחק ינצל? זה שאברהם אבינו במצב של העקדה נשאר שמח. נשאר שמח. הוא אומר, אדם, לפעמים יש לו קושי, יש לו משהו, אבל הוא נשאר שמח עם השמחה הזאת, הוא הופך את העולם. השמחה הזאת, היא נותנת לו את, את הברכה, את הברכה הכי גדולה שיכולה להיות. רציתי להביא לכם על הדבר הזה, כמה, מה זה לפעמים לעשות מצווה ולשמוח לעשות הכל. אתמול סיפר לי ידידי היקר, רב יהודה סמאי, אומר שיש לו איזה משפחה שהוא מכיר, שהמשפחה הזאת, היה להם וילה באחד היישובים
בפרברי ירושלים. הווילה שווה 4 מיליון שקל. הם חזרו בתשובה והתחילו להתחזק, והם החליטו שהם רוצים לעבור לירושלים. הם קנו שטח בירושלים ובאו לבנות שם הווילה. הם מתחילים לבנות, מציעים את הדירה שלהם למכירה, לא מצליחים למכור את הדירה. אומר, דירה יפה, מסודרת, שטח, גינה, חצר, לא מצליחים. אומר, מנסים מפה, מנסים משם, מפרסמים פה. אומר, ניגשו לרב חיים, רב חיים אומר להם, תתפללו. עוד פעם ניגשים לרב חיים, תתפללו. עוד פעם תתפללו. מתפללים, מתפללים, אבל לא זז. הוא אומר, בינתיים צריכים לקחת הלוואת גישור, עוד הלוואת גישור, כי הקבלן שם ממשיך לעבוד, ואז הם לא יודעים מה יהיה. אומר, ניגש אליהם, יהודי שהכיר את המשפחה, אמר להם, אתם זוכרים שמי שבנה לכם את הדירה, זה הסבא שלכם. סבא שלהם היה קבלן, והוא היה ניצול שואה. הם ביקשו ממנו, תבנה לנו את הדירה בצורה יפה, מודרנית. מי שניצול שואה, עכשיו סבא שלהם עשה להם רבע מחיר, כי זה, הוא בונה לנכדים שלו. אז הוא עשה להם רבע מחיר, אז הוא לא רצה להוציא חומרים יקרים. הם גם רצו משהו מפואר. הוא בא מהשואה, אומר להם, תשמעו, זה בית גדול, יפה, לא לנקר עיניים, לא למשוך. והם התעקשו, אנחנו רוצים, אמרת לו, תן לנו את המחיר שאמרת, ותביא לנו את החומרים הכי טובים. ואז הוא אמר להם, זה שמכיר אותם, אמר להם, אולי הסבא הקפיד עליכם, הוא לא אמר כלום, כי אתם הנכדים שלו, תבקשו ממנו מחילה. הם הלכו לשאול את הרב גלאי, אמר להם, תשמעו, יש בזה משהו, לכו. הלכו לקבר, ועמדו לבקש סליחה, או קוראים תהילים, אומר, כשהם עומדים בקבר, הטלפון שלו ושל אשתו מצלצל. המתווך מתקשר, יש הצעה לדירה. בא לראות את הדירה, קנה את הדירה. הוא אומר, אנחנו התפללנו, והתפללנו, והתפללנו. בזכות זה, אמר לי, מה רב חיים לא צדק? אמרתי להם, התפילה של רב חיים, אמר לכם, היא גרמה, שאלה לכם הבעיה שידעתם במי פגעתם, וכשידעתם במי פגעתם, ידעתם איך לתקן. זה לא שהתפילה לא עזרה, זה התפילה הביאה אתכם למצב שתדעו כמה אדם יכול לזכות בדבר הזה. בגלל זה בן אדם אסור לו להתייאש, אסור לו ליפול בשום דבר. לשפתי צדיק, זה הנכד של חידושי ערים, יש לו מהלך שלישי להסביר למה פה התורה מעריכה, ובכל הדברים התורה לא מעריכה. כל החסדים שעשה אברהם. הוא אומר, פה אברהם אבינו, כל הזמן יש לו עוזרים, משפחה שלמה. יש לו עבדים, 318 עבדים. אתה יודע מה זה 318 עבדים בבית? כל הבית על גלגלים, פעילות. כולם עוזרים לו. אז הוא עושה חסד, הוא לא עושה לבד. שרה עוזרים. פה כולם עשו ברית מילה, כולם ממוטטים. יש חמה יצאה מן ארתיקה, כולם שוכבים במיטה, אף אחד לא עושה כלום. אומר אברהם, רץ. שותה דם. רץ את הפעם אחת. אני קשה, אני לא מרגיש טוב, חמסין. הוא אומר, כל הפרשה מודגש, רץ, רץ, רץ. הוא אומר, הוא לא עצר בריצות. הוא אומר, ברח לו הבן בקר למערת המכפלה, רץ בחמסין לבד עד מערת המכפלה. אין משרת לשלוח אותו אפילו למערת המכפלה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה רץ בלי הפסקה, לא מתעייף, כשאף אחד לא עוזר לך, על זה, על כל פרט זוכים שכר. כל פרט זוכים בשכר עצום. אבל כשאדם רץ פעם אחת, עצמה, כמה אני צריך? תן לי לחיות, תפסיק, אל תשגע אותי. מה נראה לך שאני עובד אצלך? אני זה, לא עושה כלום. אמר לי מישהו שהוא היה בהכנסת אורחים אצל איזה בית של איזה יהודי עשיר בחוץ לארץ, והוא רואה פתאום מישהו נכנס בבוקר, מנקה את החדר. אדוני, אל תיכנס פה לחדר עכשיו. אומרים למנקה, אל תיכנס לחדר עכשיו, נקות לי, אני אבקש. תן לי לסדר את הדברים, אני רוצה עכשיו שקט, אני רוצה קצת לישון, יש לי הרבה עבודה בלילה. אל תפריע לי עכשיו. אומר לו, סליחה, סליחה, יוצא. בואי נה, המנקה, אני צריך פה עוד קרית, אני רגיל לישון על קרית גבוהה. איפה יש פה קריות? תביא לי עוד קרית. טוב, מביא לו עוד קרית. איפה יש פה תה וקפה? תעשה לי טובה, תכין לי כוס קפה, אני פשוט ממוטט. מביא לו. בסוף התברר לו שמי היה המנקה, מי הביא לו את העוד קרית, זה בעל הבית עצמו. בעל הדירה. הוא אומר, הוא הרגיש כל כך, כל כך קשה. הוא אומר, אתה בעל הבית? כזה מיליונר, אתה מנקה? הוא אומר, את המצווה הזאת אני לא מוכר לאף אחד. אני רץ.
אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה עצמך רץ, לא לקחת שום פועל שיעזור לך, לא לקחת אף אחד שיעזור לך, אתה עושה את הכל, על זה על כל פרט זוכים לשכר. על כל פרט, על כל נקודה, כל מאמץ זוכים לשכר שאין כדוגמתו. רציתי להביא לכם על הדבר הזה סיפור יפה, סיפור מאוד מאוד יפה. בואו תראו מה זה, מה זה לזכות לשכר עצום. תשמעו סיפור. יש בהר הזיתים קבר שכתוב שם ככה: פה נקבר הרב החסיד המפואר פיזר נתן לאביונים רבי יחזקאל רדינר, הנקרא בעיר הקודש ירושלים תיבנה ותיכונן יחזקאל בחור, נפטר ט"ו בשבט תפרש צדיק דלת, תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. איזה נוסח במצבה. ניגשו לבדוק מה הסיפור שהיה כתוב שם במצבה. התברר שאבא שלו קראו לו אפרים זלמן רדינר. אבא שלו היה בחור שלמד בקובנה, בליטה, והוא היה אצל רבי ישראל מסלנט, אחד האילויים. הגיע אחד העשירים הגדולים יותר מאמריקה, אמר לרבי ישראל מסלנט, אני רוצה את אחד התלמידים הכי אילויים שלך. ראה אותו, לקח אותו לחתן. אומר, לקח אותו לחתן, הוא אומר, הוא גר בארצות הברית כמה שנים, נשאר שם הרב באיזה קהילה, ולא עלינו, הוא קיבל איזה מחלה קשה באור, שהוא לא יודע איך להתפטר ממנה. הוא אומר, הוא אמר, אני רואה שאני לא יוצא מהמחלה, אני אסע לכותל. אמר, אני אעבור לירושלים. הוא הגיע לכותל והתחיל להתפלל. היה שם מהר"ל דיסקין, היה שם את כל האנשים. הוא אומר, הוא התחיל להתפלל ולבכות בירושלים, והקדוש ברוך הוא ריפא אותו. הוא אמר, הקדוש ברוך הוא ריפא אותי, הוא תרם להם 18,000 דולר באותם ימים, בזה בנו את בית היתומים דיסקין. בית היתומים דיסקין של המהר"ל דיסקין, בנו את כל בית היתומים. הבן שלו היה יחזקאל, היה לו בן, שגר בירושלים, אבל במשך הזמן נמאס לו מהעניות שהייתה בירושלים, מהאווירה, חזר לארצות הברית לסבא שלו, שכח בכלל מהתורה, שכח מהמצוות, התחתן עם אישה חצי מתבוללת, הילדים שלו כמו גויים. יום אחד הם יושבים בירושלים, היה תקופה קשה, לבית היתומים דיסקין לא היה מה לתת אוכל לילדים. התחילו לחשוב, למי נעשה? אמרו, תשמע, יש, למי שתרם את הבניין, יש לו בן. כתבו מכתב, הם לא ידעו מה קרה איתו. לכבוד, יחזקאל, רדינר, בנו של הגברא יקירא שתרם, וזוכרים לך זכות אבות, בוא תעזור לנו, תיתן לנו כסף לבניין והכל. אומר, נסו לבירות, לאיזה יהודי שנסע באונייה לארצות הברית באותם ימים, הפליג, אמרו לו, תן לו את המכתב. הוא אומר, הביא לו את המכתב בדיוק כשהוא עמד לצאת להצגת תיאטרון. הוא רואה מכתב, הוא רואה מכתב מארץ ישראל, הוא אומר, רגע, מה שלחו לי? הוא אומר, לאשתו ולילדים, תלכו. הוא אומר, הוא פותח את המכתב, הוא מתחיל לקרוא, רואה את השבחים שכותבים עליו. הוא אומר, איפה שבחים? אני לא שומר שבת, אני לא מברך, לא מקיים מצוות. התחיל לבכות, הוא בא לאשתו ואומר לה, תשמעי, אני חוזר לארץ ישראל. אשתו אומרת לו, מה אתה חוזר לארץ ישראל? לא מוכנה. חזר לארץ ישראל, התגרש מאשתו, אשתו רצתה להמשיך להתפקר, לא רצה לעשות כלום, נתן לה חצי מהכסף, לקח חצי מהכסף, הגיע לארץ ישראל, נתן צדקה לכל מי שהוא יכל, וישב בשקט באיזה בית קטן, חדרון קטן, בעניות גדולה, וקראו לו כולם יחזקאל בחור, אף אחד לא ידע מה הוא. הוא נפטר בירושלים, בלי שאף אחד יודע מה הוא. יש בן אדם שהוא מוכן לעשות פעולה פעם אחת, אבל שנים. לחיות בעניות כשהוא כבר טעם את טעם האושר. זה לא כל אדם. כתבו לו על המצבה בעצת גדולי ירושלים. פה נקבר האיש החסיד. זה לא סתם איש. האיש החסיד, תדעו את זה. שקם האדם שהוא יודע להמשיך. לא להתעייף, לא ליפול ברוחו. הוא אומר, אני ממשיך הלאה, אני, איפה שאני נמצא, אני עוצר. אני מסיים חצי דקה. יש אחד שהתפללו עליו, מאוד מאוד חזק בקורונה. קראו לו מיכאל חיים, הוסיפו לו את השם חיים, בן מסודי. הוא בן של הרב אברהם שטרית, שהיה גר פה ברחוב תולדנו, עבר לגור ברחוב באלעד. לא עלינו, בליל
ביום שני של ראש השנה, הוא נדבק בקורונה, וכשהוא נדבק בקורונה, הידרדר, הגיע ללניאדו, הטיסו אותו לאיכילוב, חיברו אותו לאקמו. והבן אדם, אבא לחמישה ילדים קטנים, אברך בן 34, שכב מחובר לאקמו, לא מגיב. עשו תפילות, קבלות, שום דבר, לא הגיב. השבוע הוא התעורר. נתקו אותו מהמכשיר, התעורר פעם ראשונה. ואז הוא מספר. אבא שלו ביום שישי האחרון, עשו תפילות רבים, עשו תפילות בלי סוף. נרגש אליו לחדר, וישב אצלו בתוך החדר והתפלל. הוא אומר, הוא קרא תהילים, לקח איתו קערה של כלי חד פעמי, מילא את כל הקערה בדמעות. בכה. לקח את הדמעות שהיו בתוך הקערה, הוא אומר, ומרח לו על הפנים. שטף אותו. הוא אומר, דע לך, ככה הוא התעורר עכשיו, הוא לא יודע, הוא היה באקמו. מורדם מונשם. הוא אומר, הרגשתי כל הזמן שפשוט עומדים לשאוב אותי לשמיים. אבל כשקיבלתי, הרגשתי בפנים שלי את הדמעות של אבא שלי, מאותו רגע הרגשתי שלא יכולים לקחת אותי. והוא התעורר השבוע. הוא אומר, לפעמים בן אדם מתפלל ומתפלל. תחשבו, מראש השנה הם מתפללים בלי סוף תפילות, אברך בן 34. בלי סוף תפילות. האבא לא יתעייף, לא יתייאש. השבוע התעורר. בעזרת השם, שהשם עכשיו יעזור לו לזכות לרפואה שלמה. אבל אני למדתי מפה מה זה כוח, שלפעמים אתה רואה כל השערים שמיים סגורים, לא הולך, אל תתייאש, תמשיך להתפלל. זה הסוד של השפתי צדיק, כוח של אברהם אבינו. רץ, בלי הפסקה. נזכה כולנו לביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן ואמן.